מה שאמרתי קודם על העליות והמורדות, שהחוכמה הגדולה היא לדעת את זה, ושאת נורמלית, יש לך העליות והמורדות. החוכמה הגדולה היא אחת, מודעות, לדעת בכל רגע ורגע איפה אני נמצאת, לבחור את הרגע הבא. 2, חברויות, ליצור לעצמי מעגלים של תמיכה חברית אמיתית, קשובה ומרפאה. 3, להיות בתנועה. גופנו רובו מים, כמו המים החיים שבתנועה. במעגל ריקוד החיים אני מביאה את האפשרות לחקור ולהרגיש את האלמנטים האלה. אני רוצה להודות לכל הבנות שמגיעות באופן קבוע, פעם בשבוע, ונותנות אמון בתהליך של חקירה ופתיחת הלב של כל אחת ואחת. ניתן לראות את השוני בין סדנאות חד פעמיות וסדנאות מתמשכות, כמו כאן. במיוחד, לקראת סוף השנה, ניתן לראות את כל אחת ואחת פרצה דרך, הן בתחום התנועתי והן בפתיחות לתכנים שהבאתי. עצם זה שהרעיון להרים את הערב הזה ולהופיע כדי להראות את פרי עמלנו בא מכן, זה אומר לי המון. גם כך אני מודה וגאה בכם, עד מאוד. מאחלת לנו לרקוד יחד עוד ועוד שנה הבאה עם קבוצה גדולה וטובה של נשים אמיצות שבוחרות לרקוד את החיים במעגל ובכלל.